שלום חברים, צביקה כאן, והיום אנחנו הולכים לדבר על רחפן שהולך לעשות מהפכה בעולם הרחפנים. לא. לא, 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 לא הסרטון, לא הסרטון הנכון, אה? כן. לא הסרטון, לא הסרטון של הרחפן הזה היום. אנחנו נעשה אותו עוד מעט, ברגע שיגמר הגשם והרוח על <חל> דגו. ריסטארט? שלום חברים, צביקה כאן, והיום אנחנו הולכים לדבר על מייצב מצלמה לטלפון שלכם, שהוא למעשה מייצב המצלמה הכי זול בעולם. <laughs> מה שאתם רואים פה, זה מייצב שאפשר להגיד, יותר זול מזה אתם לא יכולים למעשה להשיג, ויש לו המון המון אפשרויות שיש בהם מייצבים מקצועיים. למה אתם צריכים בכלל מייצב? אם אתם רוצים לצלם וידאויים איכותיים, אפשר להגיד אפילו מקצועיים, כמו שאני צילמתי בתחילת הקריירה שלי פה בקופטר דיל. אז אתם רוצים משהו שיצליח לייצב לכם את הטלפון או את המצלמה שלכם וזה בדיוק מה שהמכשיר הזה עושה ואני אדגים לכם את זה היום במהלך הסרטון. אגב אם אתם פעם ראשונה פה בערוץ זה זמן מצוין ללחוץ על הכפתור האדום פה למטה כדי להירשם אליו אני צביקה מקופטר דין וסיקרתי כבר 300 רחפנים ועוד משהו כמו 100 מוצרים חכמים בשלוש שנים האחרונות ואתם יכולים להצטרף למהפכה הקטנה שלי פה ביוטיוב על ידי זה שתלחצו על הכפתור האדום פה למטה ולקבל מדי פעם עדכונים על עוד גאדג'טים או דברים מעניינים שאני משום מה החלטתי לשתף ביוטיוב. זה המייצב שלנו וכמו שאתם רואים יש לו פה את כל הכפתורים שלו אבל לפני שאני מתחיל לדבר טכנית אני רוצה רגע לקחת אתכם לשטח ולהראות לכם איך נראה וידאו שצילמתי עם המייצב הזה אז בואו נצא החוצה ונראה לכ אוקיי, okay, אז ככה זה נראה שאני הולך עם הטלפון למעשה לידי על המייצב עצמו, ולמעשה, כמו שאתם רואים, התמונה, הרקע למעשה, יציב לחלוטין. למרות שבפועל אני נמצא בהליכה ואני מחזיק את הגימבל למעשה ביד שלי, זה משהו שאתם תוכלו לעשות בקלות בעזרת המייצב הזה, לעשות שוטים כאלו של הליכה מהירה או הליכה איטית, ועדיין הכל יראה סופר יציב. שימו לב, גם בזמן ריצה. אוקיי, okay, אז ראיתם איזה וידאו יציב המייצב הזה למעשה מייצר לכם? כל מה שאתם צריכים לעשות כדי למעשה להשיג את הוידאו הזה, זה פשוט לקחת את הטלפון הנייד שלכם, ולהכניס אותו למתקן. בואו נעשה את זה ביחד. במתקן עצמו, כמו שאתם רואים, יש ממש מקום לטלפון עצמו, אני דוחף אותו עד הסוף פנימה, זה מאוד חשוב, ולאחר מכן אני מפעיל את הגימבל עצמו, על ידי לחיצה ארוכה פה על כפתור ההפעלה והכיבוי. אני למעשה מתניע את המייצר, וכמו שאתם כבר רואים, הוא מאפס את עצמו ומגיע למצב שהטלפון מאוזן. זה אומר שאם עכשיו אני אזיז את הגימבר הזה, אתם יכולים לראות איך המצלמה שלי, או יותר נכון, הטלפון שלי, כרגע מאוזן באופן מוחלט, תמיד אה, לצילום עצמו, כדי לייצר לנו את אותו וידאו יציב. דבר נוסף שיש לי, זה את האפשרות כמובן לייצר וידאוים שהם עולים או יורדים, ב, אה, נקרא לזה, בזווית הצילום שלהם. כמו שאתם רואים עכשיו, ואני יכול גם לשנות בגימבל הזה את מהירות השינוי. זאת אומרת, אני יכול להגיד שאני רוצה דווקא שהשינוי הזה יהיה איטי יותר, זה משהו שאני יכול להגדיר באפליקציה עצמה. אז אם כבר אנחנו מדברים על האפליקציה, בוא באמת נפעיל אותה. אני למעשה מפעיל את התוכנה שמגיעה עם המייצב הזה, אתם מקבלים את זה בחוברת ההפעלה. ואגב, עוד טיפ קטן, הקופסה של המייצב שאתם מקבלים, תשמרו עליה. זוהי הקופסה שלמעשה תוכל להכיל את המייצב הזה. היא לא קופסה גדולה כל כך, והיא כן יכולה להחזיק לכם את המייצב בצורה שתאפשר לכם לשמור עליו לאורך שנים. ככה זה נראה, יש שם הרבה מאוד... ספוגים שיוכלו לשמור לכם על המייצד. התוכנה עצמה נקראת, האפליקציה עצמה נקראת מר סוהר, ולמעשה עכשיו הפעלתי אותה בלחיצה על קונקט דווייס, אני יכול כבר לראות את המר סוהר גלייד, ואני גם במקביל הולך לצלם לי את ה... להקליט לי את המסך, בואו נעשה גם את זה. אוקיי, okay, אז אנחנו עכשיו מסתכלים למעשה על הגימבל עצמו שמסתכל על המצלמה שמצלמת אותי. אני יכול כבר עכשיו להתחיל לשלוט בכל הכפתורים שיש לי על המייצב. לדוגמה, אני יכול להוריד או להעלות את המצלמה בצורה הזאת. והמהירות של השינוי שאתם רואים עכשיו, זו מהירות שכמובן, כמו שציינתי, אפשר לשלוט בה. השינוי הזה שאני מבצע, הוא מתבצע עם הסטיק הזה, אני לא צריך לגעת בטלפון או אפילו להזיז את היד שלי, זה משהו שהוא מאוד חכם ולא ציפיתי לקבל אותו, אם אני אכנה איתכם רגע, במייצב של 75 או 80 דולר, זה פשוט... פונקציה שבדרך כלל רואים בדברים הרבה יותר יקרים. מעבר לזה, אם אני רוצה לצלם לאינסטגרם, או יותר נכון לאפס את הטלפון, הגעתי לאיזושהי זווית שאני רוצה לחזור ממנה בקלות, דאבל קליק פה עושה לי תמיד reset, מחזיר את הטלפון למצב מאוזן. אם אני רוצה לעבור למצב אינסטגרם, לדוגמה, אני יכול לחוץ על הכפתור של מעביר למצב אינסטגרם, וכבר כמו שאתם כבר תוכלו לראות, אני נמצא במצב של מאונח הטלפון עצמו יישאר במצב הזה, אני יכול עדיין לשלוט בו עם הכפתור, לסובב אותו ימינה, לסובב אותו שמאלה. וזה משהו שאפשר באמת לעשות במצב הזה כדי לצלם כמו שצריך לאינסטגרם בצורה יציבה, משהו שרוב האנשים שאתם מכירים כנראה לא עושים, וזה ייתן לכם יתרון מקצועי. אם אנחנו חוזרים למצב צילום רגיל, אנחנו נראה שיש לנו גם כמה מצבי פעולה. לדוגמה, אחד הדברים שאני יכול לעשות זה ללחוץ פה על כפתור ה-M, ואז הקפ... הטלפון עצמו, במקום לזוז יחד איתי בגובה, הוא יזוז רק בימין ובשמאל, כמו שאתם כבר יכולים לראות. אם אני נותן לחיצה נוספת, הוא יהיה נעול לגמרי. זאת אומרת, כמו שאתם רואים עכשיו, אני מזיז את היד, ולא משנה מה אני עושה עם היד שלי, הטלפון תמיד מצלם את המצלמה. זה משהו באמת באמת מטורף, שאתם תוכלו לעשות רק עם גימבל, וככה אתם תוכלו למעשה לנעול על אובייקט מסוים, ועדיין לצלם אותו, לא משנה איך אתם זזים, או יותר נכון על זווית צילום מסוימת. לחיצה נוספת על כפתור האם תחזירו אתכם למצב פעולה נורמלי. עכשיו, אני כן נמצא עכשיו במצב שינוי מהיר, ואני אנסה רגע... לשנות את זה כדי להראות לכם למה אני מתכוון. אחד הדברים שהגדרתי פה בסטייבלייזר זה שהפלו-אפ ספיד יהיה 53. אם אני אוריד אותו, ואגב אני גבר אומר לכם, זה שאתם יכולים להתעסק עם הטלפון שלכם בזמן שהוא על הגימבל זה גם יתרון ואין לי את זה, לא היה לי את זה בגימבל הקודם שסיקרתי. אם אני אשנה את זה לעשר, שימו לב, עכשיו התנועה היא הרבה יותר עדינה, תנועה קולנועית כזאת, שאני יכול בקלות לצלם איתה שוטים ממש מרהיבים, כמו השוטים שאתם רואים עכשיו, למרות שאנחנו בסך הכל מצלמים סצנה יחסית משעממת. נכון, זביקה? אגב, אם אנחנו מצלמים סצנה משעממת, בואו נעבור לסצנה הכי משעממת בעולם ונצלם את עצמנו. איזה כיף! אז מה שאתם רואים עכשיו זה למעשה אותי. כאשר כמובן אתם גם רואים את כל הבלגן שלי, אבל בשורה התחתונה אני עכשיו מצלם וידאו יציב עם הטלפון. ואתם יודעים מה הפיצ'ר הכי חשוב והכי מעניין שיש למעשה לגימבל הזה? האפשרות להתחבר לחצובה, זה משהו שיש במעט מאוד גימבלים, יש לכם פה את ה אינפוט למעשה, שזה איפה שהחצובה שלכם תתחבר, או רגליים, אם אתם תרצו לחבר לזה רק רגליים כדי להושיב את זה איפשהו, וזה משהו פשוט ענק, במיוחד בגלל שיש פה כמה פיצ'רים חכמים. אז בואו נדבר על הפיצ'רים החכמים שאני חייב להגיד שהם לא בשלים עדיין, אני גם ניסיתי להבין מהיצרן. אם, בגרסה, אם עכשיו אני בגרסה שכבר מאפשרת שימוש מלא בהם, כנראה שלא. אחד הפיצ'רים החכמים שיש לכם זה מעקב אחר אובייקט. אני יכול לסמן לדוגמה את המצלמה שלי, ובאותו רגע אה, המייצב כבר מבין איפה המצלמה נמצאת. אם אני מזיז עכשיו את המייצב עצמו, הוא עוקב אחרי האובייקט לבד. אני לא צריך לעשות כלום, הוא עושה את זה אוטומטית וזה משהו מטורף. אתם יכולים ככה לצלם. את החברים שלכם בצורה שאתם פשוט לא צריכים לעשות כלום, רק ללכת אחרי, אחריהם ובצורה סינמטית המייצב עצמו ידע לעקוב אחריהם. מעבר לזה, יש גם את האפשרות לעקוב אחרי אה, אדם או אחרי פנים. אני אסובב את זה למצב סלפי, יראה לכם איך זה עובד ואז למעשה הגימבל מזהה את הפרצוף שלי, שאני זז עם הפרצוף שלי, הוא עוקב אחריי כמו שאתם כבר יכולתם לראות עכשיו, אבל שימו לב, זה עדיין לא הגיע לרמה שזה עובד כמו שצריך, לפחות כלום. לא כמו בעולם של DJI, הנה עכשיו זזתי ימינה, עכשיו זזתי שמאלה, אבל אתם רואים שאין חשיפה, כמו עכשיו שהחלון שרף את התמונה, אז זה איבד עקיפה ואז זה חזר לעקוב אחריי שוב. אז אם אני רוצה לצלם את עצמי עם איזה מקל סלפי ממש ארוך לצורך העניין, זה יעשה את העבודה, כי זה עוקב אחרי הפנים שלי עכשיו כמו שאתם רואים, וזה מזיז ימינה, מזיז שמאלה. והכל פיקס, זה הפונקציית מעקב אחרי אנשים, אלו שתי פונקציות מאוד מאוד מיוחדות וחכמות מבחינה טכנולוגית, שזה פשוט מדהים לראות את זה אה, במוצר כל כך זול. אחת הפונקציות המורכבות הנוספות שיש לכם בגימבל הזה, זה האפשרות לבצע טיימלפס מוב. אם אי פעם ראיתם סרטון שהזמן זז בו מאוד מאוד מהר, ובמקביל המצלמה גם זזה, זה הפיצ'ר שאתם צריכים כדי לעשות את הפעולה הזאת. או יותר נכון, זו הפעולה שאתם צריכים כדי לעשות את הפיצ'ר הזה. אני נכנס למניו, וכמו שאתם רואים, אני כבר אומר לגימבל באיזה נקודה אני רוצה שהוא יתחיל. אני רוצה שתתחיל פה למעשה, ואני רוצה שתסיים פה. ברגע שאני אומר לו את שתי הפעולות האלו, הוא מוביל אותי למסך ההגדרות, שבו אני אומר לו שהפעולה הזאת צריכה לקחת 30 שניות לצורך העניין, אני יכול כמובן גם למשוך את זה שעתיים, או כמה שזה לא יהיה, שאני ארצה שעתיים הזה יתבצע, ואז באותו רגע אני יכול להגיד לגימבל עצמו, להתחיל לזוז ובמשך 30 שניות, אתם לא רואים את זה כי זו פעולה מאוד מאוד עדינה. הגימבל לוקח את עצמו שמאלה, כבר עכשיו הוא עשה 10 שניות כמו שאתם רואים, 15 שניות, הוא לאט לאט מתקרב לאזור שבו אני אמרתי לו לסיים, ובסוף הוא מייצר מזה וידאו של 2 שניות בסך הכל, שמראה פעולה מאוד מהירה של סיבוב עם כל התנועה שהייתה של האובייקטים במרחב הזה, כמובן שלא הייתה כזאת, כי אנחנו מצלמים רק את המצלמה, אבל במקום אחר תקראו לזה איזשהו שטח פתוח. מקום עם הרבה מאוד אנשים, כמו לדוגמא תחנת רכבת, אתם תראו הרבה מאוד אנשים נעים מהר וזה משהו מדהים, ואת המצלמה זזה במקביל. מעבר לזה יש לכם את האפשרות כמובן לראות את הגלריה שלכם, יש לכם אפשרות אה, אה, לשחק עם האיזו שזה אומר כמה אור יש כרגע, אה, כמה אור המצלמה כרגע מקבלת. האפליקציה הזאת היא אפליקציית מצלמה לכל דבר. זה אומר שאם אתם רוצים להשתמש בתכונות החכמות של מעקב עם הגימבל הזה, אתם תצטרכו לעשות את זה דרך האפליקציה הזאת בלבד כרגע, ולא דרך אפליקציות אחרות. אם אתם כן משתמשים בזה, לדוגמה, באפליקציה של האינסטגרם, אז הגימבל עצמו יעבוד מצוין, אבל לא יהיה לכם את הפיצ'רים החכמים האלו. אגב, פיצ'ר פיצ נוסף שיש לכם על השלט עצמו, זה האפשרות לעשות זום. שזה בדיוק מה שאנחנו עושים עכשיו. אז הוא כמובן תלוי בטלפון שלכם, גם איכות התמונה תלויה בטלפון שלכם, ואם למעשה הטלפון שלכם יש לו מצלמה יותר טובה מהוואן פלוס שלוש שלי, אתם תקבלו פה איכות תמונה יותר טובה בסך הכל. יש עוד הרבה דברים פה אה, בעולם ההגדרות שאני לא נכנס אליהם, כמו לדוגמה אפקטים, אני יכול להגדיר פילטרים, שחור לבן, אני יכול להגדיר את ה-white balance לדוגמה, כרגע אנחנו נמצאים על daylight, אני אעבור לאוטו, ויש עוד הרבה מאוד דברים שאתם תוכלו להגדיר פה, לא קורסת, מאוד יציבה, שזה משהו מאוד חשוב, מראה לכם את הסוללה שלכם גם על הטלפון וגם על הגימבל, כמו שאתם רואים כרגע למעלה מצד שמאל במסך שלי. וזהו, סך הכל מוצר באמת מדהים. כמו תמיד אני אצלם לכם בתיאור של הסרטון פה למטה, קישור לרכישה של המוצר, ואם אתם מחפשים מייצב תמונה או לשדרג את איכויות התמונה שלכם, או איך שאתם מצלמים הטלפון הסלולרי, אל תחשבו פעמיים, המוצר הזה יעשה את העבודה בצורה הטובה ביותר, והוא עולה חמישית או פחות ממה שע הדבר היחידי שאני יכול להגיד לכם שהוא קצת שלילי על המוצר הזה, זה איכות הפלסטיק שלו. לא מרגישים שמחזיקים פה מוצר שעולה 1,000 או 2,000 שקל. סך הכל מדובר במוצר מאוד מאוד פלסטיק, ומרגישים את זה באיכות הפלסטיק עצמה. המחבר הטנ"ש שיש לכם פה הוא גם קצת מיושן, המחבר עצמו הוא מייקרו usb אני כבר מזמן עברתי ל-USBC עם כל המכשירים שלי, וזה קצת מעצבן אותי לקבל מכשירי מייקרו usb אבל מעבר לזה... זה כל מה שאתם צריכים לדעת על המוצר, הוא עושה את העבודה שלו, הוא מוצר מצוין והמחיר משחק פה תפקיד חשוב. אני הייתי צביקה מקופטרדיל, ואם עוד לא נרשמתם לנו זה זמן לחוץ על הכפתור הזה פה, ולהיכנס לאחד מהסרטונים שאני שם לכם פה בצד. אנחנו כמובן נתראה בסרטונים הבאים, ונראה לי היה הגיוני, לכם יותר, אז תלחצו עליו עכשיו. יאללה, ביי.